Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Hebrew listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? מורה מדבר עם התלמידים שלו. מה התלמידים יביאו איתם? מחר אנחנו הולכים למוזיאון. תביאו איתכם את, מחברת ומשהו לשתות. נאכל ארוחת צהריים במסעדה של המוזיאון, כך שאתם לא צריכים להביא איתכם סנדוויצ'ים. מה לגבי מטריה? ייתכן שירד גשם. בבקשה תביאו איתכם. בסדר. מה התלמידים יביאו איתם? מורה מדבר עם התלמידים שלו. מה התלמידים יביאו איתם? מחר אנחנו הולכים למוזיאון. תביאו איתכם את, מחברת ומשהו לשתות. נאכל ארוחת צהריים במסעדה של המוזיאון, כך שאתם לא צריכים להביא איתכם סנדוויצ'ים. מה לגבי מטריה? ייתכן שירד גשם. בבקשה תביאו איתכם. בסדר. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.